האם מותר לאכול חלב נוכרי בימינו? חכמים גזרו לא לאכול חלב נוכרי, פן הגוי ירמה אותנו וישים בפנים חלב של חזירה או של נעקה או של אתון וכו'. אבל אם יש יהודי נוכח ברפת, הוא אפילו נכנס ויוצא, מותר. למה? הגוי מירטט, מפחד שהיהודי יתפוס אותו כשהוא מחליף. כתב הרב משה פיינשטיין שהוא הדין אם הגוי מפחד שהרשויות יתפסו אותו ויסגרו לו את המפעל ויתנו לו כנס גדול. מה זה משנה אם הוא מרתת מיהודי או מרתת מגוי? זה לא מצד שזה יהודי, אלא מצד שהוא מפחד. אנחנו לא מדברים פה אדם שקונה חלב מגוי בודד, אלא ממפעל מסודר, שיטתי, שבוודאי הוא לא יעיז, במיוחד שחלב חזירה, חלב נעקה, חלב אתון, הוא עולה הרבה הרבה יותר, ושותים אותו לצורכי רפואה טבעונית וכן הלאה. ולכן הוא פסק שמותר באמריקה, כי חלב זה חשוב, חלב קשה בלי חלב, במיוחד ילדים. יש שחלקו, אמרו לו, חכמים גזרו, גזרו. אי אפשר על פי סברה לשנות. עכשיו בארצות הברית יש חלב ישראל, מה שאתה רוצה. בארץ אין חלב גוי. לא יביאו מאמריקה חלב גוי. אבל יש אבקת חלב. ומאבקת חלב עושים פה מוצרים. או מייבאים מחוץ לארץ מאכלים עם אבקת חלב. אבקת חלב זה יותר קל, כי חכמים לא גזרו על אבקת חלב, כי זה לא היה קיים. מחלוקת, מה זה משנה הקיים או לא? אם החלב הוא אסור, אז איך אבקת חלב פתאום היא מותרת? ושאמרו לא, גזרו, לא גזרו. פה יש ממה נפשך. אם אתה הולך על פי הגזרה ואתה עוזר חלב גוי בימינו אף על פי שמרתת, בגלל שזו גזרה גזרה. גזרה גזרה. אז עכשיו זה מתאפר. אבקת חלב לא גזרו. לכן אם אתה הולך על פי הגזרה, לא גזרו. אם אתה הולך על פי הסברה, על פי הסברה, אין הבדל להפקת חלב וחלב. אבל יש הבדל אם יש פיקוח ממשלתי או לא. לכן ממה אפשר? אפשר לאכול אבקת חלב. מוכחה לכך שיש מוצרים שכתוב כשר, מכיל אבקת חלב.
אם זה היה תרף, לא היו מייצאים, מוכרים, נותנים הכשר. אז למה כותבים אבקת חלב? כי יש מחמירים. כל מוצר שכתוב כשר אבל מכיל, אז ידוע שזה חומרה. עד כאן שירת החלב. איך יודעים, איך לא יודעים. אם חכמים אומרים כאשר ואז, אז הם אמרו בעצמם שזה תלוי. אם הם לא אמרו, אבל נימקו את הנימוק, אז אפשר להבין מדבריהם. למשל, מים אחרונים, בגלל מלח סדומית. אין עכשיו מלח סדומית. יש בסדום, זה מפעלי ים המלח, אבל מה שמוכרים זה לא מלח סדומית. מלח סדומית מסוכן, נוגע בעיניים, גורם עיוורון. אומרים התוספות, עכשיו אין מלח סדומית, לא צריך מים אחרונים. יש אומרים לא, זה לא כתוב בגמרא, אם. כתוב בגמרא, אסרו, גזרו כי. כל זאת אומרים, נכון, לא כתוב בגמרא, אם. אבל אם חכמים אומרים שזה הנימוק, ומנמקים, אז אני מבין שהתבטל הטעם, מתבלטה הגזרה. אפשר להתעקש, לומר לא נכון, אומר הגרא. אולי יש עוד טעמים, והם לא אמרו כל הטעמים. אכן, מים אחרונים, למשל, בשולחן ערוך כתוב כן, בסוף הסעיף יש פותרים. אגב, זה עם הידיים נקיות. זאת אומרת, הוא אוכל עם סכין ומזלג, ולא נוגע באוכל וכולו. אם הידיים לא נקיות, אין בזה שום דיון. ולא צריך ליטול ידיים. גם אם הוא רוצה לברך על נפשות על אורז, צריך ידיים נקיות. שאלה הבאה. כן? איזה עניין הזה? אין הבדל בחור ישיבה, לא בחור ישיבה. בחור ישיבה לא חייב להחמיר על עצמו. בשום דבר. יש גם אנשים, הם לא תלמידי ישיבה, הם מחמירים על עצמם. אבל מי שלומד תורה, לפעמים הוא אדם פשוט, אדם רגיל, אדם שלא שואף למדרגות עליונות של קדושה. אז למה הוא לומד תורה? כי בזה הוא משוכנע שזה טוב. תגיד לו תודה שהוא לומד תורה. אבל זה לא אומר שהוא חייב במדרגות עליונות. ראוי. כל אדם ראוי. אבל לאו דווקא תלמיד ישיבה. תלמיד ישיבה יכול להיות אדם רגיל. טוב. מי קובע? המערכת המשפטית או המערכת הממשלתית? זה ויכוח הרבה זמן כבר. וגם היום, לא יודע איפה הוויכוח, ויכוח. אם יש מחלוקת בין הבג"ץ והממשלה, מי קובע? ויכוח ישן, הפילוסוף. מונטסקיה, הרשות המחוקקת, הכנסת, הרשות המבצעת, הממשלה, הרשות השופטת, בתי המשפט. וצריך איזון בין שלושת המערכות, שלושת הרשויות.
והאיזון משתנה בימינו בין מדינה למדינה. כל מדינה תופרת לו לדבר אחר. מבחינה הלכתית, מה ההלכה אם יש מחלוקת בין המלך והסנהדרין? ודאי הסנהדרין. רמב"ם הלכות מלכים פרק ג'. אם המלך אמר דבר נגד התורה, אין שומעים לו. דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים? אז ודאי שומעים לקדוש ברוך הוא. אבל המערכת המשפטית בארץ, זה לא מהקדוש ברוך הוא, אלא מאיפה צצה? הכנסת חוקקה, אז הפה שאסר הוא הפה שהתיר. אם הכנסת חוקקה, היא יכולה גם לחוקק להפך. היא גם יכולה להחליט שבזה היא לא מקבלת את החוק הזה. אבל אם יש מלך, המלך קובע. לא נגד התורה, אבל קובע. אם אין מלך, אז מי המלך? מה? האיש, כל ישר, כל איש ישר בעיניו יעשה. המלך זה העם. אבל העם לא יכול לעשות אסיפה לאומית על כל פיפס. כמו בקיבוץ שיש אסיפה. לכן המלך, העם, יש לו נציגים בכנסת. וגם הנציגים לא יכולים לנהל כל החלטה. אז יש ממשלה מצומצמת. בארץ הממשלה היא כוללת הכי הרבה שרים מאשר כל כדור הארץ. בשוויץ 7, באמריקה 15, פה 22. כשאדם אומר, אני מוכן להיות בקואליציה אם אני שר. כן, אבל כל המשרות של שר תפוסות, אז ממציאים עוד שר. שר המדע, שר המחקר המדעי, שר הפיתוח המדעי. כל אלה אנשים טובים, אבל זה, על זה נאמר, הגזמתם חבר'ה. אם כן, העם הוא שמחליט. והעם יש לו נציגים, הכנסת. והכנסת קובעת את החוקים. והבג"ץ הוא תפקידו לדאוג שמקיימים את החוקים שהכנסת קבעה. והיא גם נותנת פרשנות לחוקים אם יש אי בהירות. אבל אם הכנסת לא רוצה, או הממשלה לא רוצה, העם הוא הקובע, או נציגיו, ולא מערכת משפטית. אז השסניקים רצו שדרי יהיה שר, אז הם קבעו. אבל הוא עשה, הוא עשה. אבל הם רוצים, וגם אני לא יודע מי יהיה, הקואליציה רוצים. אז מה אתה רוצה? ולכן, איך קוראים לזה? סעיף ההתגברות, אני חושב. שהמערכת המשפטית היא פה כאילו רשות עצמאית. לא נכון. היא קובעת על פי מה שהעם רוצה. המלך זה העם. אפילו שמואל הנביא. העם רוצה מלך. למה אתם רוצים מלך? מה אני? השם אומר לשמואל הנביא, תן להם מלך. זה מה שהם רוצים. אבל הם טועים, הם רוצים. צריך להיות בנוי על אמון. אם אין אמון, לא עולה. זה נכון. אם לא המערכת המשפטית קובעת, אז המערכת הכנסת קובעת. ובכנסת יש כל מיני טריקים וקומבינות והסכמים.
אז מה אכפת לך? אני רוצה שיהיה בלי קומבינות. אבל אתה, העם, מינית חברי כנסת, עם כל ההשלכות. אתה יודע שהם יעשו קומבינות. נקודה. וזה לא יפה. זה לא יפה. אבל אתה בוחר חברי כנסת עם כל ההשלכות הידועות מראש. בחרתי חבר כנסת כדי שיצביע בעד איסור לאכול אורז, ועכשיו הוא בעד לאכול אורז. הוא בגד ב... יכול להיות שהוא בגד, מגיע לו סתירה. אבל חוקית הוא יכול. ידעת מראש שהוא יכול בנאום בחירות לומר ככה, ואחר כך לומר להפך. לא מוצא חן בעיניך, תשנו את החוקים. כן, אני רצה לשאול פה. איזה פוליטיקאי, לא. למה אנחנו לא ממשיכים את מסורת אבותינו עם השטריימלים? כמובן, השואל הוא אשכנזי, ממוצא רוסי. אגב, יש שהולכים עם כובע, מגבעת, אבל רחבה בצד, טפח. זה נקרא ברייטל. ברייט זה רחב ביידיש, ברייטל. ובשולחן ערוך כתוב, יש דעה לא ללכת עם זה, אוהל. אז יש רב ספרדי שפעם פרסם את זה. אמרו הרבנים האשכנזים, אז מה אתה רוצה? שנלך עם תרבוש? נו, מה אתה רוצה? עכשיו, מסורת. ולמה שלא נדבר רוסית? מסורת אבותינו. דיברו רוסית. או ערבית, או לא יודע מה. ולמה לא נמשיך ממסורת אבותינו שאכלו ברוסיה את האוכל הזה ועכשיו הם אוכלים אוכל אחר? חדש, תעשייתי. תשובה. מסורת קובעת אם יש לה אחיזה בהלכה. אפילו שזה לא אחיזה ישירה, אבל זה קשור להלכות. אבל אם זה סתם באוויר, לא קשור לשום הלכה, אין בזה חיוב. כך כותב הגריד, נכון? הוא מודה. יש לך מסורת מהגריד שככה הוא כותב? בנפש הרע. זה לא בשמו, זה בשם... יש לו מסורת. לכן, לא חייבים ללכת עם שטריימל. רבי ישראל סלנטר היה בעיר פריז, ראה איך הסטודנטים לבושים אלגנטי. חליפה, מגבעת. ותלמידי ישיבות, שטריימל ומעיל ארוך מפרוות כבשים ונהנה. נראים כמו מוז'יק, איזה עיקר. לכן הוא הכניס בישיבות לבוש אוניברסיטאי. לומר, סטודנט, תלמיד ישיבה, הוא סטודנט מהאוניברסיטה דקדושה וזה וזה. ושחלקו על זה בתקיפות. אז גם הוא ויתר על השטריימל. ועל המילה ארוך. עלו לארץ תלמידי ישיבות עם מעיל קצר ומגבעת, חכמי ארץ ישראל שהלכו עם שטריימל ומעיל ארוך, החרימו אותו, כתבו כרוזים חריפים מאוד. במיוחד כתבו כרוזים מאוד קשים נגד
מה שהאשכנזים קוראים צ'ופ. ווסז צ'ופ, בלורית. כתבו בחריפות עובר על חוקות הגויים שיש לו בלורית. גם הרב קוק הסכים, אבל לא חתם, כי זה היה בסגנון חריף מדי, אז הוא לא רצה לחתום. אבל הוא הסכים. סיכום, אפשר להתלבש איך שרוצים. אבל משהו נכון, שזה שומר. אם אדם הוא לבוש, כמו עם סטריים וזה, זה שומר עליו. הוא לא ילך לקולנוע עם החברה שלו, או דברים כאלה. יכול להיות. הרב סיודה, הוא לא הלך עם שטריים, הלך עם מגבעת. אבל הוא העדיף כיפה שחורה. מסורת, כיפה שחורה. הרב טאו, כיפה שחורה. הרב שטרנברג, אחד הם, אחד בלי, נכון? נכון? אני לא זוכר. אחד כיפה שחורה, אחרי כיפה שחורה. לא זוכר. וכן הלאה. הרב דרוקמן כיפה שחורה. אני שכחתי כיפה שחורה. המצאה חדשה כיפה שחורה. בהתחלה, החבר'ה שלנו מאוד התביישו ללכת כיפה שחורה, כי זה כאילו הם חרדים. אז הלכו עם קסקט. הרב נריה ביקר אצל משפחה מדרום אמריקה, ראה שהאימא סורגת כיפה סרוגה. זה כובע דרום אמריקאי. אמר, זה יהיה הכיפה שלנו. אבל גם תלמיד שלא בא מדרום אמריקה, יכול. שכחתי. יש גם לאומים דתיים, לא יותר מדי לאומיים וגינומיים, כיפה שחורה, סרוגה. הקיצור, אמור לי מה כיפתך, אומר לך, מי אתה? יש שהולכים עם כיפה ענקית. אבל מצמר עווה, כי זה לא רק הגודל קובע, ולא רק הציור, אלא גם העובי של הצמר. כל הכיפות, בסדר. אני הולך עם כיפה כזאת, כי החיילים, ירי שמיים, שמוסרים נפשם בצבא ונהרגים, כולם יש להם כיפה כזאת. כן, מה אתה? טוב, קודם תראה את הכיפה שלו. דבר. לשים מה? שני כיסויים על הראש בתפילה, שזה אמור להביא להכנת הלב וכולי. שני כיסויים על הראש, כן. בגלל שיש לו מקום בהלכה וזנחנו אותו. לא זנחנו אותו, תראה. אדם צריך להיות בתפילה כמו שהוא עומד בפני מלך. אדם לא עומד בפני מלך עם כיפה, אלא עם כובע. ולכן, לכבוד 18 כובע, וגם ברכת המזון כובע. זה לא חייב להיות על הכיפה, זה יכול להיות במקום הכיפה. יש שיטה באחרונים שצריך שני כיסויים, אבל זה דעת יחיד. עכשיו, כיוון שאני עומד בפני מלך בכיפה בלי כובע, אני לא חייב לקנות לי כובע, ולשים ב-18 ובברכת המזון. בסדר? למה כובע? אותו דבר. מי שלפני מלך בא עם בגד עליון, חייב בתפילה בגד עליון. כמו לפני מלך. אבל הוא לא הולך כל היום בגד עליון, כי הוא סתם. אז הוא לא חייב לקנות לעצמו בגד עליון, רק בשביל התפילה. מה אם אחד הולך עם חליפה?
למשל אני. אני לא הולך עם חליפה. זה סתם. שלא יגידו, למה זה, מה זה, מה זה, למה זה, לחליפה. מה אם? זה כי יש בגדים שיש מהם משום חוקות הגויים. אסור ללבוש בגד כמו הגויים. אבל זה לא כל בגד. תוספות, שיש בזה סרח עבודה זרה. או שזה טיפשי לגמרי. בגד טיפשי. דוגמה של בגד טיפשי, מכנסיים קרועים לכתחילה. יש גם כזה מג'ינס פה, מעיל קרוע לכתחילה. זה חוקות הגויים, כי זה שטויות במיץ. או סרח עבודה זרה, או הבל. מעריק, וגם אם זה משום גאווה. לעשות רושם. גם אם זה לא חוקות הגויים, אסור גאווה. אבל אם זה דבר של גויים, זה לא רק גאווה, אלא זה גם חוקות הגויים. אבל אין איסור ללבוש בגד כמו הגויים, אם אין בעיות כאלה. אין איסור משקפיים, אין איסור שעון, אין איסור גרביים. כן. אני לא יודע, תשאל אותם ישירות. אבל יכול להיות שזה מדהים. בצרפת היה אחד נפוליאון. ונפוליאון החליט שהדת תהיה כפופה לחוקי המדינה. ולכן הממשלה מממנת בתי כנסיות ורבנים עד היום. לא כולם, אלא בית הכנסת הרשמי וכולו. והרבנים היו צריכים להתלבש על פי הנחיות של המלכות, וגם הגבאים. אז יש עכשיו בצרפת עדיין בתי כנסת כאלה שהגבאי יש לו מדין מפני 200 שנה, פה איזו שרשרת גדולה, ופה כובע עם כזה שני שפיצים, כאילו לפני 200 שנה, וכמובן, אין שם יותר אשכנזים, כולם התבוללו לצערנו, אז הוא ספרדי, אז גורים לו זרבים, והוא לבוש עם גדים מצרפת לפני 200 שנה. וזה משונה לי. שאלו על בגדי באוניברסיטה, כשמקבלים תואר, צריך ללבוש גלימה כזאת, משהו כזה. תרצו שזה משום הכבוד. אם יש לו גלימה כזאת, הוא, לא יודע מה הוא. יש לו דוקטורט, יש לו משהו. אז יכול להיות שכל הכובעים האלה זה משום כבוד המקצוע. אבל לא חייבים. אפשר רגיל, כן. מה השיקול? אז זה אמרנו קודם. כי זה שומר. החליפה שומרת. אם הוא לבוש כמו תלמיד ישיבה, הוא לא ילך עם החברה שלו לקולנוע. זה שומר, הלבוש. אבל לא שיש בזה חובה. יש
בחורים חרדים, הולך עם מכנסיים דבוקים לגוף, שלפי כל הפוסקים זה לא נקרא כיסוי, עם מעיל קצר שלא נסגר, עם בלורית, זה לא לבוש הגון, אבל מה אני אגיד, זה שומר. לכן יש להם סברה כזאת. הקיצור, גם לא ללבוש בגדים מוזרים, כן? אל תתחיל לבוא פה לישיבה עם ג'לבי. אבל בארצות ספרד הולכים ג'לבי, אבל זה מאוד צנוע. לבן עד הרצפה, אפשר להוסיף כובע, וכאלה וכאלה. כשהייתי בבני עקיבא, היה רב אחד, שהיה בא לתת לנו שיעורים, הרב שושנה. שושנה, שושנה. הוא היה בא עם ג'לביה. הוא היה מלמד באוניברסיטה של הגויים עם ג'לביה. כדי לעצבן אותם. זה מצווה גדולה. לעצבן. להראות שהוא יהודי גאה וכו'. אבל עכשיו ג'לביה. זה ימשוך תשומת לב. מה זה ימשוך תשומת לב? כן, עוד שאלות על בגדים? מה? עניבה ופפיון. לא, זה קישוט. איפה? אוי. זה קישוט. זה לא... הוא רוצה להיות יפה. הולך עם עניבה. אין איסור לאיש להיות יפה. טיפול בגוף זה לא ילבש. אבל בגד יפה מותר. יש רבנים, רבנים, אדמו"רים, לא אדמו"רים, עם מעיל ארוך, ממשי, עם ציורים. אין איסור. אבל כבר החלוצים בארץ הלכו בלי עניבה. אמרו שזה בורגני, וקראו לזה בזלזול דג מלוח. מבינים? כי זה דומה לדג מלוח. ולדגל, ובלי דג מלוח. שיר. דג מלוח. כן. לא, לא. גרביונים, הכוונה, גרביים לבנות. של סמים, כן, יש חסידי כביכול. זה לא מוזר, כי יש הרבה כאלה. הרבה הולכים עם בגדים כאלה. אז זה לא מוזר. מה? גם ג'לביה לא הולכים, או שזה פשוט ציבור אחר. ג'לביה אף אחד לא הולך. חוץ מכמה אדמו"רים מיוחדים, אדמו"רים, בבות וכו'. אבל שטריימל וספודיק וזה, הרבה הולכים. אז זה לא מעורר תשומת לב. אז אתה יכול ללכת, אם אתה רוצה. הייתי בא כל שבוע לשאול שאלות. בעל עיניים למשפט. הרב? הרב אריאלי, שאפילו ספר קטן. שזה נרשם. הוא אמר, מה? איך אתה בא בלי מעיל? מה זה, זה במעיל? זה במעיל, מה? רב צריך מעיל. בקיבוץ רב אין לו מעיל. אבל משום כבודו, מצאתי איזה מעיל מרופט, לבשתי מעיל. רק הוא אומר, צריך לבוא עם כובע. אבל קיבוץ זוהרים עם כובע. אבל פה כן, אבל פה אף אחד לא יודע שאני רב. אולי יהיה מישהו שידע. משום כבודו שמתי בתיק כובע ברט, ידוע, אפשר לקפל, לשים בתיק. כשהייתי נכנס, משום כבודו כובע ברט, זה מוריד כובע ברט. אחד מרבותיי, לא זוכר, פעם ראיתי אותו עם חליפה.
אומר לי, בכאב, קליפות דה טומאה. טוב. הקיצור, לא להיות חריג. הרב צוקרמן אמר לי, אתה נוסע לחוץ לארץ, לשכנע יהודים לעלות לארץ, ורבנים אומרים לא לעלות, ואתה אומר כן לעלות, אתה צריך להיות עם מגבעת, אחרת אתה לא רב. הוא פקד עליי. קניתי מגבעת, אחרי פעמיים שלוש כבר לא יכולתי. יש גבולות למסירות הנפש. וראיתי שגם הוא נשבר, הפסיק ללכת עם מגבעת. יש גבולות, יצא. יש מצוות מסירות נפש, אפילו נוטל את נפשך, בסדר, אבל לא כובע, זה לא כובע. ואין איפה לשים אותו. זה כי זה, מקבל מקפו, זה מה... וכשיש רוח כובע אף לגובה, לא. הקיצור, אומר הרמב״ם, הלכות דעות, פרק ה', בגדים בינוניים נעים, בינוני. לא סמרטוטים המבזים את לובשיהם, ולא בגדי יוקרה, בינוניים נעים. זה הבגדים שצריך, זה הכל לא טוב. כיפה, כידוע צריך כיפה גדולה, אחרת אין לזה גדר של כיסוי, שזה גדר של סמל. זה גם יפה סמל, חשוב, אבל זה לא נקרא כיסוי. טוב, גמרנו עם השטריין. יש לו שאלות שנוגעות למעשה. עד כאן היום.